חזן, הרבי כותב היום ביום יום, שכתוב במשלי, מתן אדם ירחיב לו, לפני גדולים ינחנו. אז הרבי מסביר מה פירוש הזה. יש לך אנשים שהם גדולי שם, בחוכמתם או באושרם, הם מפורסמים כי יש להם הרבה כסף או שיש להם הרבה ידע, אבל מה מתן האדם, האדם שנותן מעצמו, שאדם נותן את האדם שלו, את המציאות שלו, באיזושהי התעסקות בחזקת הדת, הנה לא זו בלבד כי ירחיב לו, אלא עוד זאת כי הנה לפני גדולים ינחנו. הוא יותר גדול אפילו עם אותם אנשים שמקדישים מהכסף שלהם. תן מהזמן שלך, לפעמים זה הרבה יותר חשוב מאשר מלתת כסף או רעיון מסוים. כי הזמן הוא הרבה יותר הקרבה עצמית יותר גדולה. וזה אולי זה מקשר עם ה... עם ה... מה? מה? למה שונה? למה שונה? בכלל לא שונה. מה קורה אם הוא נותן זמן? מה קורה שלא מבקש? מה הוא לא מבקש מה? אנחנו מדברים על האדם, מה הוא עושה, לא, בלי לבקש, כן לבקש. יש אחד שנותן כמה גרושים, ויש אחד שנותן איזו עצה טובה, ויש אחד שנותן מעצמו, למשל, לנהל דבר, אז יש אחד שנותן כמה גרושים, יאללה, שזה יתנהל. שני, יש לי כמה עצות איך שאתה עושה את הדבר. והשלישי, זה מקדיש מהזמן שלו, הולך, רץ, נוסע. זה שהולך, עושה, למרות שאולי הוא לעשיר כזה גדול, אבל יש לו עוצמה יותר גדולה בזה שהוא בעצם עושה את הדבר. בזה אולי אפשר להבין את מה שהרי אנחנו באדר, יש לנו שני, בשנה שהרבי כתב את היום יום, היה לזה שני אדרים, אז יש לנו פתגם לאדר שני. אז בי"ב אדר שני כותב הרבי ביחס להתחלה של ספר ויקרא. התחלת פרשת הקורבנות, בספר ויקרא זה הרי ספר הקורבנות, היא אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. והיה לכאורה צריך להיות כתוב, אדם מכם כי יקריב קורבן להשם. כשאתה אומר, כתב אדם מכם כי יקריב קורבן להשם, זה משתמע שאתה מקריב את האדם. אדם מכם, וכשאתה אומר, לכאורה צריך להיות כתוב, אדם מכם, אדם מכם ייתן קורבן. אז זה אומר אדמור הזקן, אדם כי יקריב, כדי שהאדם יהיה קרוב להשם יתברך, אזי מכם קורבן להשם. מכם, מעצמך, אתה צריך להקריב את הקורבן. אתה צריך לתת מעצמך לקדוש ברוך הוא, להקריב את הבהמה האישית שלך, את הנפש הבמית שלך, את היצרה שלך, שנקרא נפש במית, שתקריב אותו לקדוש ברוך הוא, שתוותר מעצמך קצת בשביל לעשות דברים מעבר לזה. בספר המצוות לומדים היום את המצווה הרייס המחזיין, שזה כמו המשך למה שלמדנו בכמה ימים האחרונים בקשר לסחיר. אז למדנו בשיעור האחרון שבסחיר מותר לו לאכול בזמן שמותר לו לאכול, אם הוא למשל בקטיף, הוא מותר לאכול תפוזים, מותר לו לאכול דברים ש... אז, אבל יש לזה עזרה. התורה מזהירה שהשכיר אסור לו לאכול תוך כדי עבודה. זאת אומרת, כי תוך כדי עבודה הוא פתאום, לא, הוא גונב מהבעל הבית את הזמן העבודה שלו. אז הוא יכול, מותר לו לאכול, הוא רעב, תעשה, אם יש זמן עבודה, אז שם הוא יאכל בזמן העבודה שלו. בהפסקה. לא, אבל הוא בזמן שהוא עובד, אם הוא גם עושה עוד דבר, אז הוא עובד יותר לאט. בדיוק. אני, אז הרז שזרנו בשעת העבודה מן החול, מן הדבר שהוא עובד בו, מתי? בדברים שמחוברים לקרקע.
וזה מה שכתוב, וחרמש, כלי הקצירה הזה, לא תניף על קמת רעיך. ואמרו, המדרש אומר בספרי, חרמש לרבות בעלי, כל בעלי חרמש ובשעת חרמש. גם אלה שמחזיקים את החרמש, את מה שקוצר, כן? בזמן העבודה. בזמן הקציר לא תקצור לעצמך. וידוע פסוק זה, בעל כאל בשכיר, שאמר כמו שכתוב בכתבו. פירוש כתבו, מי זה כתבו? שכיר. והדברים האלה מבוארים בפרק השביעי של מסכת בבא מציע, וזה מדובר כשאסור לך לאכול בזמן המלאכה. מתי אתה אוכל? סיימת את העבודה, או שבזמן הפסקה של האוכל, זה מותר לך לאכול. וגם לומדים את המצווה שאסור לבן אדם הזה שעובד לקחת לעצמו הביתה. הוא מותר לו לאכול במקום. אם הוא נותן, לא נותן לו, אבל הבית נותן לו זה מתנה, אבל לחד אתה עשו לך, במקום מותר לך לאכול כמה שאתה רוצה. אבל לקחת הבית אסור, זה שני המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו בשיר של יום רביעי, ואחרי שלמדנו שאל נקמות השם, ינסה שפט על הארץ, השב מול הגאים, אז אנחנו אומרים, עד מתי רשעים השם, עד מתי רשעים יעלוזו? מה זה יעלוזו? ישמחו. מה הם ישמחים? כי הם ישמחים שבזה שיש להם את הכוח להציק לשני. יביעו, ידברו, עתק. הם לא רק עושים את זה, הם גם כן מכריזים מראש, אנחנו הולכים לעשות את זה. יביעו, ידברו, עתק. וזה אנחנו נשמעו לקדוש ברוך הוא, תעצור את זה. עד מתי אתה עושה את זה? הרי אם הקדוש ברוך הוא לקמות השם, אז למה אתה נותן שיהיה לנו את הצרות האלה? כמו שלכן יש את הפסוקים הבאים, במרות השם, שנלמד אותם מחר והלאה. שלנו יום טוב, שבוע טוב, בשורות טובות, כל טוב.